וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. יעקב שולח מלאכים לפייס את עשיו. עשיו רצה להורגו שלקח אותו בכורה, שולח לו מלאכים כדי לפייס אותו. רש"י אומר ששלח לו מלאכים ממש, ככה המדרש אומר. המדרש אומר שיעקב שלח מלאכים ממש. אומר המדרש, למה שלח יעקב מלאכים? מה העניין? שלח לו אנשים, תגידו לו, תשמע, עשיו, תראה המצב כזה וכזה, אתה רוצה להרוג את אחיך? בוא נעשה פיוס, בוא נעשה שלום, וככה נגמור את הסיפור. למה צריך יעקב לשלוח לו מלאכים ולהגיד להם, תשמעו, תגידו לו ככה, תגידו לו ככה? מה העניין בזה? אומר המדרש, רובן, אומר המדרש, תשמע, בשביל מה שלח יעקב אבינו מלאכים? בשביל חמישה דברים. אחד, לראות אם החמה של עשיו כעסו עבר או שהוא עדיין כעוס, האם הוא אחי או האם הוא עשיו. לכן כתוב אל עשיו אחיו. האם הוא איתי באחווה עדיין עכשיו אחרי שהוא כועס עליי, או שהוא עדיין עשיו, עדיין הוא עצבני, כעוס על מה שקרה, על הבכורה. וכן לראות אם עשיו גיבור או עשיו חלש. לכן כתוב התורה אומרת בהמשך, וארבע מאות איש עמו, אומר לו, תדע לך שעשיו עדיין חזק, אל תחשוב עשיו חלש. עשיו חזק מאוד, הרב ראובן. ועוד, לראות אם יש לו כלי זין, אם יש לו כלי מלחמה, כדי שלראות אם הוא יכול להילחם בי. לכן כתוב ביחץ. מה זה ביחץ? שיעקב נתן לכל אחד חיצים, חץ וקשת, אנחנו נראה את זה בהמשך. ועוד, להסיר קנאתו, להוריד לו את הקנאה שלו. הרי עשיו הוא קנאי, הוא קנא ביעקב. למה הוא עשה את כל זה? הוא לקח לי זה ולקח לי זה, אני עכשיו הולך להרוג אותו. אז להוריד לו, לראות אותו, עדיין יש לו קנאה, עדיין הוא חושב ככה. ואז הוא השיב אותו בדברים. כתוב בפסוק, מענה רך, ישיב חמה. אומר רש"י, שלח לו מלאכים ממש. מה זה מלאכים ממש? אז שוב, אנחנו אומרים, עם כל זה, אתה רוצה להוריד לו את החמישה דברים שאתה חושב שהוא כועס עליך, שלח לו אנשים. למה צריך לשלוח מלאכים? אלא המדרש אומר שפחדו ממנו. כולם פחדו מעשיו. ידעו שהוא חזק, אין לו יראת שמיים. אם אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני, אין יראת שמיים, אז לא אכפת לו מכלום מעשיו. הרי לא אכפת לו למות. הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה? מה אני צריך את כל זה? מה אכפת לי? אני אמות, אני אחיה. רציתי שיהיה לי קבר באיזה מקום וידרכו גם על הקבר, לא אכפת לו. עשיו לא אכפת לו. אז לכן אם תשלח אנשים, אנשים פוחדים, אף אחד לא רוצה ללכת. אומר יעקב אבינו, אין לי ברירה אלא לשלוח מלאכים. הברירה היחידה שיש לי לעשות זה לשלוח מלאכים. ועוד, אומרים המפרשים, למה הוא שלח מלאכים דווקא? אלא שהוא ידע שאם הוא ישלח אנשים, אם יעקב אבינו ישלח אנשים, הוא יודע שעשיו עם רשעותו הגדולה יקלקל אותם. הוא יקלקל אותם. לכן תראה, כתוב שיעקב אבינו, כאשר עשיו הלך להביא ציד לאביו כדי שיוכל לברך אותו, אז כתוב שמה שיעקב לקח את הבגדים של עשיו, והם היו של אדם הראשון, ככה המדרש אומר. יש רואים שזה לקח את זה מנמרון אחרי שהרגו, ושאומרים שזה היה של אדם הראשון, אומר המדרש. היה של אדם הראשון. אומר המדרש, אומרים מפרשים, הרב גדינסקי מביא, זה דבר נפלא מאוד. אומרים, כאשר יעקב אבינו לבש את הבגדים של עשיו, היה לו כביכול, כביכול, כן, זה ודאי שזה לא שקר, אבל היה לו תעזות לשקר כביכול. לכן הוא אמר, מי אתה? אנוכי עשיו. איך אתה אומר ככה? כל המפרשים שואלים איך כביכול הוא שיקר, חס ושלום. ודאי שהוא לא שיקר, אבל איך? איך אתה אומר ככה? תגיד, אני יעקב. אלא בגלל שלבש את הבגדים של עשיו, נדבק בו הדברים הלא טובים. נדבק בו דברים רעים. לכן כתוב שאישה בזמן עיבורה, כתוב על אמו של רבי יהושע בן חנניה, שהייתה הולכת לבתי מדרש. למה כל זה? כדי שתשמע דברים טובים, שזה ייכנס לנפש. וזו הסיבה שמצד ההלכה אסור ללכת לכנסיות. אחת הסיבות הן, הסיבה העיקרית היא על פי הפשט,
שאם הוא ילך, אז הוא ילך למקום של צלמים, שם אתה צריך להיכנס, אתה מוריד את הראש, אתה מתכופף, אז כאילו יכול להשתחווה. אז זה עבודה זרה. אבל מצד הנפש של האדם, זה פוגע בו בנפש שלו, כך אומר הזוהר. אם הוא הולך למקומות כאלה, זה פוגע לו בנפש. לכן כתוב שהוא שלח אותם לסב אחיו, קודם כל לראות האם הוא אדם, הוא עשיו או שהוא אחיו, האם הוא מתנהג איתי באחווה, באחדות, כמו אח, או שהוא עדיין כעוס, הוא עדיין כמו עשיו. ולכן תראה מה כתוב בהמשך, ארץ השעיר, שדה אדום. למה התורה מזכירה? מה אכפת לי איפה עשיו היה? שלח אנשים, מה זה משנה לאן הוא שלח אותם? שלח מלאכים. מה דווקא מן איפה הוא שלח אותם? מה אכפת לי אם הוא שלח את זה לאדום, הוא שלח לכנען, הוא שלח לבאר שבע? אלא אפילו המקום עצמו, הוא מטמא את האדם. לכן הוא שלח מלאכים, זאת אומרת שאם אני אשלח אנשים לעשיו, הוא ודאי יקלקל אותם. אבל לא רק עשיו, אל תחשוב שזה רק עשיו יכול לקלקל. אלא האווירה של המקום הזה, זה גם יכול לקלקל את האדם. לכן אדם שהולך למקומות לא טובים, זה גם יכול לקלקל אותו. מספרים, היה רבי סלמן מוספי זצ"ל, כשהבנות שלו היו הולכות לבית הספר ללמוד תפירה או דברים כאלה, הוא היה עושה להם בירושלים, היה עושה להם מפה. כשאם יום אחד לא יבוא אוטובוס, ההסעה לא תגיע או משהו, ההסעה נוסעת מפוי שנוסעת, אין מה לעשות. אבל אם עכשיו יום אחד הם יצטרכו ללכת ברגל, אז מה הוא היה עושה? הוא היה עושה להם מפה. את מפה, מהדרך הזאת לא תלכי. הדרך הזאת כן, הדרך הזאת לא. זה כן תלכי בדרך, זה כן טוב, זה לא טוב, למה? אמרו, לא, אבא, מה הבעיה? מה יש בזה? אמרו להם, לא הבעיה שמי מסתובב, הבעיה שהמקום עצמו הוא פוגע בבן אדם. המקום שאתה אומר לך, מקום לא טוב, פוגע בו. לכן עשיו ויעקב, כשיעקב, שאימו של יעקב הלכה לבתי מדרש, הוא פרקס לצאת, המקום עשיו, המקום של השראה טובה. הוא שמע השראה טובה, הוא הרגיש שהוא רוצה לצאת. אבל כשהוא הלך למקום, זה עשיו רצה לצאת, אז זה מראה למהות של אדם. תמיד אומרים, אתה רוצה לדעת בן אדם מה הוא? כשהוא מגיע לעיר ואתה שואל אותו, אתה חדש בעיר, אתה שואל, הוא תופס את זה בן אדם, תגיד לי, מה יש לכם בעיר הזאת? אמר, תשמע, פה יש, אתה רואה, פה יש קולנוע, פה יש מקרש כדורגל, פה זה, אז אתה יודע מה המהות שלו, לפי מה שהוא עונה לך, איפה הוא אוחז. אבל אתה שואל בן אדם, תגיד לי מה יש פה, פה בית מדרש, פה יש זה, פה זה, פה יש, מתי תפילות, פה בשחרית, פה נץ, פה כך, הוא יודע, אז אתה רואה איפה הוא מונח. אז גם המקום, ארץ השעיר שדה אדום, לומר לך שגם המקום עצמו הוא טמא, אל תחשוב. אחרי תראו, שכתוב שהמטה שלקח משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, קח מטה, תהפוך אותו לתנין. לך לפרעה, תהפוך אותו לתנין, את המטה הזה. יהיה נחש. מה כתוב שם? שהוא בא, ואז הוא הפך אותו, וגם הם עשו ככה אותו דבר. שואל בית הלוי, שאלה גדולה מאוד, איך יכול להיות שהמטה, שהוא כתוב עליו שמות הקודש, מטה כתוב עליו שמות הקודש, נצח חדש באחר, זה מה שכתוב על המטה, איך יכול להיות שהוא יהפך לנחש? נחש זה הדבר הכי טמא שיש בתורה. העורלה של הילד זה חלק של הנחש, לכן משתדלים להוריד אותה כמה שיותר מהר, כמה שיותר מהר יותר טוב, זה פחות פוגע בילד. אז המטה הזה שהוא קדוש, איך יכול להיות שהוא נהפך לנחש? איך יכול להיות, ריבונו של עולם, שואל בית הלוי, מטה של קודש. אומר בית הלוי, תדע לך שכן, המטה הזה יכול להפך לנחש. כל זמן שהוא אצל משה רבנו הוא נשאר בקדושה, ספר תורה נשאר בארון, הוא נשאר בקדושה, אבל תוציא אותו למקום של אנשים רשעים, הוא יהפך לחולין. אותו דבר המטה, כמה שהמטה הזה קדוש, הוא יישאר קדוש, אבל תלוי אצל מי. אם הוא אצל משה רבנו עדיין, אז הוא יישאר בקדושתו, אבל ברגע שהוא מגיע ורואה את פרעה, זהו, הוא איבד את הקדושה שלו, כביכול. אז הוא יכול להפך להיות נחש. לכן יעקב שולח מלאכים לומר לך, תדע לך שאם אני אשלח אנשים, בטוח שהוא יקלקל אותם, לא רק הוא, גם המקום שהוא נמצא בו. ולכן הוא שולח מלאכים. אומר המדרש אל עשיו אחיו, אומר המדרש, תשמעו, וכן, לא יודע שהוא אח שלו, אני יודע, זה אח שלו, זה דודה שלו, זה סבא, אני יודע מי זה המשפחה של יעקב. תורה אומרת אל עשיו אחיו, אז הסברנו לראות איך הוא עדיין איתו. אומר המדרש, שמא תאמר אולי עשיו זה אדם זר,
אדם זר שיש לך מריבה איתו, הוא לא יתנקם בך, הוא לא יעשה לך איזה רע. אבל אח שלך, איזה רע הוא יעשה לך? אחיך, בשר ובשר, איך יעשה לך רע? אומר המדרש, כן, הוא יעשה לך רע. כן, אומר לו, ארצה שעיר, אל עשיו אחיו. עשיו אחיו, אפילו שהוא עשיו, הוא לא תחשוב שהוא אדם זר, לכן אני שולח לבדוק מה קורה איתו. אפילו שהוא אח שלי, אני שולח לראות מה קורה איתו. ויצב אותם למור. כן, הוא מצווה אותם את המלאכים. יעקב אבין אומר למלאכים, כה תאמרון לאדוני לעשיו. אומר יעקב אבינו, כה תאמרון לאדוני לעשיו. אומר יעקב אבינו למלאכים, תקשיבו טוב, אני מדבר איתכם, תגידו לעשיו. מה תגידו לו? כה אמר עבדך יעקב, אם לדעת בן גרתי ואיכה לדעת, ואי לי שור וחמור וצום ועין ושיוכה וכו' וכו'. שואלים המפרשים, רגע, כתוב, ויצב אותה למור. זאת אומרת, יעקב אבינו אמר למלאכים, תגידו ככה וככה וככה. מה, שון וצון ושור וחמור וצון וכל זה? מה זה כה תאמרון? אמרת למור, למה אתה חוזר כה תאמרון? למה פעמיים? אמרת למלאכים, תגידו לעשיו ככה וככה. לא, כה תאמרון, מה העניין בזה? אם הוא עשיו, ככה, אם זה כאילו בא לאחווה, אז יש שתי דיבורים. אני מכיר להאמין, זה גם נכון. אבל הרבה מפרשים, עשיו, מה היה חושב? מה מטרתו של יעקב אבינו? להרגיע את הרוחות, לעשות שלום. אז מה קורה? הוא שולח אנשים, שולח מלאכים, ועשיו, טוב, תשמע, יעקב אמר להגיד שהוא אומר, בוא נעשה שלום, בוא נעשה אחדות ונגמור את הסיפור ודי. אומר, לא. עשיו לא יאמין. למה עשיו לא יאמין? הוא אומר, מי אמר שיעקב אמר את זה? אז מה אם אתם מלאכים? לא מאמין לכם. מי אמר שהוא אמר את הדברים האלה? אולי זה לא נכון, אתם סתם אומרים כדי שיהיה שלום, כמו אהרון הכהן. זה אמר וזה אמר ואף אחד לא אמר כלום כדי שיהיה שלום. מי אמר שזה נכון? אומר יעקב אבינו ויצב אותם לאמור, אתם תגידו לו, אבל תגידו לו כה תאמרון שאני אמרתי, שלא יחשוב שאני לא אמרתי. לכן אומר פעמיים, תדגישו לו, שאם הוא יחשוב שאני אולי לא אמרתי כלום ושלחתי אתכם, וסתם אני עושה, לא, אתה שלא חשוב ככה. כל תאמרון, תגידו לו בשמי, שאני אומר גם פעמיים אם צריך, כי אני באמת רוצה שיהיה שם. כל תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי, ואיחר עד עתה. מה זה אם לבן גרתי? אז רש"י כותב, אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. שואלים המפרשים, איך יכול להיות שיעקב ישמור תרי"ג מצוות? שאלה ידועה. איך יכול להיות? לא שמע, הוא רצה, היה לו רצון. מהמדרש, הוא ציפה לשמור. לבן גרתי ואחר הדת, ותרי"ג מצוות, מה זה שמרתי? מלשון, לאביו שמר את הדבר. הוא ציפה, מתי יהיה חלומו של יוסף, יעקב? אותו דבר כאן. הוא שמר את הדבר הכהנה שהוא ציפה, זה מה שאומרת הגמרא. אם אדם חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מה כתוב? מעלה עליו הכתוב כאילו עשה ממש. אותו דבר יעקב, הוא רצה לקיים את המצוות, קרה לו עיכובים. אבא שלו 22 שנה לא ראה את המשפחה, היה לו כמה עיכובים שהוא לא יכול לקיים אצל לבן. אולי קיימתי את הכל, למה? כי רציתי לקיים את הכל. אז אם אדם באמת מצפה, אז מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. מה תגידו לעשיו, אומר יעקב? פה גם יש שאלה גדולה מאוד. ויהי לי שור וחמור, צום ועבד לשפחה, ויש לך להגיד לו, אני אמצא חן בעיניך. יעקב אומר למלאכים, תקשיבו, מה תגידו לעשיו? תגידו לו שיש לי כסף, זהב, יש לי כמה חמורים, יש לי כמה גמלים, כמה שברים, יש לי זה, יש לי זה, יש לי וילה, יש לי... תגיד לי, מה אתה צוחק? למי אתה צוחק? אתה בא עכשיו לפייס בן אדם, אתה מה אתה אומר לו? תשמע, אני, יש לי אוטו כזה, יש לי רכב כזה, יש לי דירה כזאת, יש לי זה. איזה פיוס זה? כשאתה הולך לפייס בן אדם, אתה הולך לפייס בן אדם, אתה אומר, תשמע, אני מתנצל, אני מבקש מחילה, אני עשיתי ככה, עשיתי, אני לא בסדר, אני מתחנן אליך, תסלח לי. אז יעקב שולח מלאכים כדי לבקש סליחה מעשיו, אתה אומר לו, יש לי כסף וזהב, יש לי חמורים, יש לי שברים, מה אתה מפייס אותו? איזה פיוס זה? זה לא פיוס. הפוך. אתה עושה לא לתרה. למה? כי אם ככה הוא מקנא בך על הבכורה ועל הברכות ועל כל מה שקורה, הוא מקנא בך גם ככה והוא מורמר בחיים שלו ואתה אומר לו יש לי כסף. איזה פיוס זה? זה שואל אור החיים. מה אור החיים? זה לא פיוס.
סתם אתה מספר לציפורים. תגיד לו, אני מבקש מחילה. אומר, אור החיים הקדוש, זה כן פיוס. למה זה כן פיוס? למי אתה מספר את הדברים האישיים שלך? לא מספר לכל אחד מה הולך איתך בבנק. כמה כסף אתה מכניס, כמה אתה מוציא, אתה לא מספר דברים כאלה. אומר, הגמרא במסכת בבא מציעא, הגמרא אומרת, אף מבית, הגמרא אומרת שאדם רוצה שאין דם על ברכה מצויה, אלא בדבר הסמוי מן העין. ככה אומרת הגמרא גם בתענית. אין הברכה מצויה בדבר הסמוי מן העין. זאת אומרת, אומר המהרש"א, אפילו שאתה מספר את זה, סתם אתה מדבר, אומר המהרש"א, נכנס שד. שד לאותו כסף הזה. לא טוב, שתוק. אלא כן, זה צורך, צורך זה משהו אחר, צריך לפעמים לעשות חשבונות, צריך לעשות משהו, זה משהו אחר. אבל סתם אדם סופר את הכסף שלו, לא טוב. אז אומר האור החיים, אז למי אתה מספר את הדברים האישיים שלך? לא לכל בן אדם. ספר את זה לאנשים הקרובים. אז אומר, זה הפיוס הכי גדול. אם יעקב אבינו אומר לעשיו, יש לי צאן, יש לי עבד, יש לי שפחות, יש לי שברים, יש לי גמלים, יש לי חמורים, יש לי זה... למי אני מספר? תראה איך אני מספר לך את זה, הסימן, שאני איתך באחווה, באחדות, בעיניי אתה אחי, אתה לא עשיו. אז זה גופה, אומר האור החיים, שזה פיוס. אחר כך אומרת התורה... נגד אדם שאוכל, מי שיושב לידו, נגד עין הרע לא כך תאכל. עשיו, עם העיניים שלו בא לטרוף אותו, כך, סיר על כך, כך. תן לו. אומרת התורה, ויהי שור וחמור, וכי זה רק מה שהיה ליעקב אבינו, היה מיליונר. זה מה שהיה לו, אומר לו, יעקב אומר, תגידו לעשיו, ויהי שור וחמור, וצאם ויהי בשבחה. זהו, זה מה שהיה לך, יעקב היה לו מלא כסף. ספר לו כל מה שהיה לו, כל מה שלי ילדים, יש לי משפחה, יש לי זה, מה אתה מספר לו את זה? אלא אומר המדרש, צדיקים מסתפקים במועט, לא מחפש, יש לי זה, ויש לי זה, ויש לי זה, לא הייתן לו כלום בחיים. מה זה ייתן לו? אז יש לו ויש לו ויש לו וחימה, נו אז מה זה נותן לך? כלום. אומר יעקב אבינו, כל זה לא שווה לי. מה שווה לי כל הכסף שיש לי, כל הזה, כל לא צריך את כל זה. מה, דברים מועטים יש לי, מסתפק, זה מספיק לי, שלום. זה אחד הדברים שאדם, למה הוא לא שמח? אין לו שמחה, כל מסתפק במה שיש לו. אם אדם היה מסתפק במה שיש לו, ברוך השם, יש לי זה ויש לי זה, חסדי השם. מה שיש, ברוך השם, אבל אנחנו כשאנחנו לא מסתפקים במה שיש לנו, אז גורם לאדם להיות עצב. לכן אומר יעקב אבינו מלמד אותנו, אתה צריך להיות שמח. ויהי לי צאן ועבד ושפחה, שור וחמור. מספיק, אני לא צריך יותר מזה. לכן גם פרשה הקודמת כתוב, תן לי לחם לאכול, ובגיל ללבוש, יעקב אבינו מסתפק במועד. ויש לו כסף, לא חסר לו, לא מספיק לי. תן לי את זה, תן לי לחיות, תן לי לשבת לברדה של תורה, זה מה שמספיק לי. אחר כך התורה אומרת, וישובו המלאכים אל יעקב. אחרי שהם היו אצל עשיו, טוב, עכשיו חוזרים. אומר המדרש, מה זה וישובו המלאכים? מספרים לי יעקב, תשמע, היינו אצל עשיו, המצב אצלו ככה וככה ופה ושם. מספר דבר עם מה קורה אצל עשיו. אומר המדרש, מכאן לאדם שהוא צריך, שהוא שלח מישהו, צריך לחזור ולהודיעו. זאת אומרת, היית אצל איזה תלמיד חכם, ביקשת ברכה, עשה משהו, תלך תודיע לו. נושעתי, קיבלתי, אתה חייב ללכת להודיע לו. המלאכים הלכו, חזרו להודיע ליעקב מה קורה. גם מישהו אחר שלח אותך, אתה תודיע לו מה קורה חזרה, אל תשאיר אותו באוויר. זה אומר המדרש, באנו אל אחיך אל עשיו. מה זה באנו אל אחיך אל עשיו? אומר המדרש, אתה מתנהג איתו כמו אחי, כמו אח, כמו אחיך. אבל תדע לך שהוא עדיין מתנהג איתך כמו עשיו. אתה צריך זהירות גדולה מאוד, למה הוא עצבני. הוא יש לו כעס עליך, הוא עדיין כעוס, אתה צריך מאוד להיזהר ממנו. וגם הולך לקראתך, אומרת התורה, וארבע מאות איש עמו. 400 איש, מה זה 400 איש האלה? מלאכי חבלה. כל המלאכי חבלה הם עשיו, כל החברים שלו הטובים. לכן, 400 איש, תראה כתוב, תראה כתוב, אצל רבי עקיבא, סרקו אותו במשרקות של ברזל. אומר בן איש חי ובן ידם דווקא משרקות של ברזל, מה העניין בזה? משרקות אתה עושה למשהו אחר, למה דווקא משרקות? אומר הבן איש חי ובן ידם, מסכת ברכות סמך אלף, אומר בן איש חי, משרקות זה מסרק, משרקות זה רבים, מסרק זה יחיד. מסרק עולה בגימטריה 400, רמז על עשיו ו400 איש עמו, מלאכי חבלה. זה מה שעשו לרבי עקיבא, משרקות של ברזל, אותו דבר. אז בעירה, אחר כך כתוב, 400 איש עמו,
כן? ויראה יעקב מאוד ויצר לו. יעקב פוחד. מסכן. מה יהיה מעשיו? מה? שואל המדרש, מה אתה מפחד? תהיה לי, מה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא הרי הבטיח לך. מה אתה מפחד? הוא הבטיח לך שהזרע שלך ימשיך, ואתה תמשיך, ולך... אז מה אתה מפחד מעשיו? אני לא מבין. חוץ מזה, הוא בא להרוג אותך, הקם להרוגך, השכם להרוגו, מה אתה מפחד? מה אתה יושב עכשיו? תקום, תעשה משהו. אומר המדרש, אומר המדרש, ויראה יעקב מאוד ויצר לו. היה לו צער, מסכן. אומר, למה הוא פחד? תראה, קריטו בהמשך. ויחד, אני אקרא לכם את הפסוקים, אחרי זה נסביר אותם. ויחס את העם אשר איתו, ואת הצום ואת הבקר והגמלים משני מחנות. זאת אומרת, הוא חילק את העם, את כל מה שיש לו, לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו על המחנה אחד ויקעו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. מקסימום, אם הוא יבוא, ויהיה מה שיהיה, לפחות יהיה עוד מחנה נשאר לפלטה, שיהיה המשכיות, שלא ילך ככה. אומר המדרש, שימו לב טוב, רבותיי. ויראה יעקב, יעקב אבינו פוחד. ממה הוא פחד? שמא יגרום החטא. זה רש"י אומר, הוא פחד שמא יהיה לו חטא, יהיה לו איזה עיכוב. איפה הביטחון בהשם? פתח בהשם, מה אתה מפחד? אלא העניין הוא שהוא לא פחד על עצמו. הוא פחד מה יהיה המשכיות של עם ישראל. זה היה פוחד יעקב אבינו. הוא לא פוחד על עצמו. הרי ראינו פרשה קודמת שיעקב אבינו שם את האבנים מסביב לראשותיו, סביב הראש שלו, שהוא שכב. למה הוא שם את האבנים? אומר רש"י שהוא פחד, יבואו שם, יבואו חיות ויאכלו אותו. אז הוא שם שם אבנים. וכי מה האבנים האלה יעזרו? אבנים של גובה מטר. מה זה יעזור? מה, זה יקפוץ מלמעלה. זה אמרנו שבוע שעבר, יקפצו החיות, יקפצו מלמעלה. אלא יעקב אבינו אומר, האבנים האלה לא מעלה ולא מוריד. אלא מה, אני פותח בהשם, את ההשתדלות המועטת שלי אני עושה. אז מכאן מוכח שיעקב אבינו לא פחד על עצמו. פחד מהי המשכיות. ועוד אומר המדרש, כתוב שרבקה אמרה, לך ללבן, למה יש כאן שניכם ביום אחד? אומר המדרש, תקשיבו טוב, שרבקה ראתה ברוח הקודש ששניהם ימותו ביום אחד. ולכן יעקב אבינו פוחד, הוא אומר, אם הוא יהרוג אותי, אז גם הוא ימות. אבל אם אני אלך איתו מלחמה, ואני אהרוג אותו, אז גם אני אמות. כי רבקה ראתה ברוח הקודש, ואמרה, למה יש כאן שניכם ביום אחד? לכן יעקב אבינו פוחד. אומר, לכן הוא לא קם איתו במלחמה. הקם להורגך, השכם להורגו, מה תשב? אומר, לא ייתן לי כלום, אני אקום להרוג אותו, כי אם אני אהרוג אותו, אני גם אמות. כי זה המדרש, כי זה רבקה אומרת ברוח הקודש. לכן הוא פחד. לכן תראו מה כתוב, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת, והיכהו. מה זה והיכהו? קח את המילה והיכהו, תהפוך אותה, גם והיכהו. והיכהו, איך שתקרא זה והיכהו, מהרשע לספר או מהספר לרשע זה והיכהו. אומר המדרש, שאם זה ימות, גם זה ימות. אם זה ימות, גם השני ימות. לכן והיכהו, ששניהם ימותו ביום אחד, וככה היה. שניהם מתו ביום אחד. ולכן יעקב אבינו, לכן יעקב אבינו פחד. לא על עצמו, פחד על עם ישראל. מה עושה יעקב אבינו? ויאמר יעקב, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, השם הוא אומר אליי, שוב לארצך ולמולדתך, ואתינה עמך. תתחיל לדבר, יתפלל להשם. מה יעשה? יש לו משהו אחר לעשות, יתפלל להשם. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. מה זה קטונתי? זאת אומרת, מה שעשיתי זה כאין וכאפס למה שאני צריך לעשות, אומר יעקב. כמה צדקות שעשיתי וכמה שיש לי זכויות, קטונתי מכל החסדים. אני יודע שאל תאמין בעצמך עד יום אותך, כל מה שאתה עושה אתה חייב לעשות. אתה לא עושה טובה למישהו. זה מה שאתה חייב לעשות, כי כל מה שאתה עשה זה כאין וכאפס למה שקדוש ברוך הוא נותן. אז יעקב אומר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. האמת, הוא יודע את האמת. שעשית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, הצילני נא מיד אחי, מיד, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. זאת אומרת, בין אם הוא מתנהג איתי כאחי, ובין אם הוא מתנהג איתי כעשיו. אז מה אם הוא אחי? זה שהוא אחי, זה לא אומר שהוא עושה בסדר. לפעמים אנשים חושבים, מה הבעיה, יש לו קור בחליפה, יש לו זה, זה לא אומר כלום. לפעמים אדם צריך לבדוק, הילד שלו הולך לתלמוד תורה, הולך לישיבה, צריך לבדוק כי הוא מסתובב. לראות שהוא מסתובב עם אנשים טובים, לראות שהוא בחברה טובה.
אז מה אם כולם בתלמוד תורה? זה לא אומר שום דבר. לא אומר שום דבר. לכן, הצילה נינה מיד אחי מיד עשיו, אז מה אם הוא אח שלי? אחרות שהוא זו אח שמתנהג כמו עשיו. לכן אדם צריך לבדוק. לבדוק את החברה שהוא נמצא בה. את הכולל שהוא נמצא בו, את המקום העבודה שהוא נמצא בו. כי לפעמים זה אחי, אבל לפעמים זה גם עשיו, אז מה איך שהוא נראה? זה לא אומר שום דבר. איך אומרים, לא הכל בקובעה, ולא מעין מועיד, וגם מתי שיזדקן. זה לא אומר כלום. שום דבר. להתפלל יעקב אבינו, אלוקי אבי אברהם, וכי עשיו, לא יכל להתפלל. שגם עשיו יתפלל, יעקב אבינו אומר, אלוקי אבי אברהם, אלוקי אבי יצחק, השם האומר אליי, תפלל, האבות הקדושים, תעשו לי טובה, תפללו עליי אבותיי. גם עשיו יכול להתפלל, זה גם סבא שלו, גם אבא שלו, יצחק אביו, אברהם, סבו, שיתפלל גם הוא. גם הוא יכול להתפלל, אז מה יעקב מתפלל? אלא אומר המדרש, מי שהולך בדרכי אבות, תפילתו מתקבלת. אבל מי שלא הולך בדרכי אבות, איך תפילתו תתקבל? אז יעקב שהלך בדרכי אבותיו, תפילתו התקבלה. אבל עשיו, על מה הוא התפלל? פלל, אתה מתפלל, אל תלך בדרך שלי לפחות. מה אתה עושה? מי אתה עושה צחוק? לכן תראה, חתם סופר כותב על המשנה. איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. שואל החתם סופר, צריך להיות כתוב. נולד, זה לא שום עבר, צריך להיות כתוב, הרואה את היוולד או את היולד. מה יהיה? אתה חכם, אתה עושה מעשה, תראה מה יצא מהמעשה הזה. מה כתוב, הרואה את הנולד, זה לא שום עבר. אז מה עשינו? אומר החתם סופר, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. כשאתה בא לעשות איזה משהו, תראה מה עשו אבותיך. הנולד, תסתכל על העבר, איך נהגו אבותינו, איך נהגו רבותינו, ואז תעשה. תסתכל אחורה, אל תסתכל קדימה, אל תסתכל מה עושים היום. אל תיקח דוגמה עם משהו, יש פוקחה זה מה עמד דבר. הרבה אומרים, תראה פוקחה זה מה עמד דבר, איך נוהגים היום? זה לא נכון. פוקחה זה מה עמד דבר, זה איך תמיד החכמים נוהגים. שיש להם מקורות, והסמכת למה שהם... זה מה שהם עושים, לא כל אחד שיבוא והוא יעשה את זה, נגיד אם יש מנהג מנהג הוא תהיות גיהנום, לא תמיד המנהג הוא טוב. טוב, אחר כך כתוב הצילני נא מיד אחי מיד עשיו כי ירא אנוכי אותו. כן, פן יבוא ויקני הם על בנים, אז כן, הוא פחד שיהרוג אותו. כתוב שם הפסוק וילד שם בלילה ההוא. טוב, יעקב אבינו הלך לנוח, הלך לישון קצת, היה עייף, הלך לנוח. אומר המדרש, מה זה הלך לישון? אומר המדרש, הוא פשפש במעשיו. יעקב אבינו לא הלך לישון ככה. הוא אומר, אם עשיו רוצה להרוג אותי, יש דברים בגור, קורה פה משהו. הוא פשפש במעשים שלו, אומר, אני אחשוב בלילה, אני לישון, אני פשפש במעשים, אני אראה מה קורה, מה לא עשיתי טוב, אני אתקן אותו. ואז אני יכול לנצל מיד אחי מיד עשיו. לכן אומר המדרש, הוא מצא אבון אחד, איזה אבון? איזה אבון היה ליעקב? אחד. זה עוד עניין. אז אימא שלו שלחה אותו, אתה יכול להגיד אימא שלו שלחה אותו, מה אתה רוצה ממני? בשביל זה הוא צריך להרוג אותי. מה כתוב שם? וידר יעקב נדר לאמור, יעקב אינו נדר נדר. אומר המדרש, בגלל הנדר הזה, הוא פחד. כל הנודר אפילו מקיים, חשלום, לא יעקב, כן? הגמרא אומרת, המרן פוסק את זה להלכה. אפילו מקיים זה לא טוב. ולכן, הוא פחד מהנדר. לכן מה כתוב אחרי זה? ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו. למה הוא לקח מנחה? כדי לחפר על הנדר. ואז לא ישם יגרום החטא. הוא חיפש מה בחטאים שלו, פשפש במעשים שלו, ראה יש לו נדר. אמר, אני אקריב קורבן, אני אתן קורבן לאחי לעשיו, וככה... התבטל לי הנדר הזה, ככה יחופר לי הנדר הזה. ואז עם אלה לא היה לו פחד. טוב, אחר כך התורה ממשיכה, והיה קום וכו'. טוב, ויקחם ויעבירם את מעבר יבוק. מה זה מעבר יבוק? זה נחל שוטף. תמיד שוטף בו מים, לא מפסיק בו המים, לקח את כולם. העביר אחד אחד. טוב, אחר כך כתוב, ויוותר יעקב לבדו. ויאבק איש עמו עד עלות השחר וירא כי לא יכול לו. מי לא יכול לו? המלאך לא יכול על יעקב. ויגע בכף ירחו ותקע כף ירח יעקב ויאבקו עמו. אומר המדרש, יש מדרש מדהים, כותב המדרש, ויאבק איש עמו. ולמה נשלח לו מלאך להיאבק עמו? למה נשלח לו מלאך?
מה יהיה בכל הסיפור הזה? שלח לו מלאך להביא קיטור ילחים איתו ועד? מה כל הסיפור הזה? בשביל מה? אומר המדרש, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שהוא מתיירא מעשיו, הוא רואה שהוא פוחד מעשיו, כתוב בפסוק ויירא יעקב, שלח לו את מיכאל לעשות עמו מריבה. הקדוש ברוך הוא שולח את מיכאל כדי שיריב עם יעקב אבינו, למה? אמר לו מיכאל ליעקב אבינו, אחר שנודע לו ליעקב שהוא מלאך ולא יכול לו, זאת אומרת, המלאך, כתוב הפסוק, הוא לא יכול נגד יעקב אבינו, המלאך בעצמו פוחד מיעקב אבינו. אמר לו מיכאל, המלאך מיכאל אומר ליעקב אבינו, שימו לב למילים שלו, ומה אני, שאני אחד מן השרים הראשונים, כך עשית לי, ואתה מתיירא מעשיו? תראה לי מה אתה צוחק, אתה צוחק. תראה איך אתה מלחם איתי, תראה איך אתה מתמודד, תראה איך אתה ניצחת אותי. כתוב בהם שהוא ניצח אותו. וממנו אתה מפחד, מאחד כזה אתה מפחד מעשיו. לכן הרי הוא שלח לו מלאך, כדי שהוא ידע להתמודד. אחרי כתוב, תראו, אותו דבר כשהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, שהוא סייב אותם 40 שנה במדבר. שואל הרמב״ם, למה? למה הוא סובב אותם 40 שנה במדבר, תכניס אותם בשלום? למה אתה צריך להסתבך איתם? מתלוננים, זה לא טוב, כן טוב. תכניס אותם, תגמור את הסיפור, תן את התורה, תגמור. למה צריך את כל 40 שנה, אומר הרמב״ם, בתוך ארץ ישראל היה 7 עמים, מה צריך להילחם איתם? הקדוש ברוך הוא אמר, מסכנים אשר יצאו מגלות, יצאו במצרים, כמה עינו אותם, כמה פגעו בהם. עכשיו תכניס אותם עוד פעם למלחמות, איזה כוח יש להם? אין להם כוח למלחמות האלה כבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אקח אותם למדבר. במדבר הם יקבלו כוחות, יש להם פחדים, יש להם, יקבלו כוחות במדבר, ואז הם יוכלו להילחם בתוך ארץ ישראל. ילחמו יחד עם שבע האומות האלה. זה הסיבה, אותו דבר כאן. ויוותר יעקב לבדו, יעקב אבינו היה לבד. לבד ויאבק איש עמו עד עלות השחר. שואל המדרש, מי ניצח את מי? האם המלאך ניצח או יעקב ניצח? אומר המדרש, כתוב ויאבק איש עמו. מי נתמלא אבק? ואומר האיש שהיה עמו. האיש שאיתו, זה שנלחם, עמו, עם מי? עם יעקב. ויאבק איש עמו עם יעקב. מי ניצח? יעקב ניצח את העמו הזה. מי זה? את המלאך. ניצח אותו יעקב אבינו. עד עלות השחר. אומר המדרש, נקריא לכם את המדרש בלשונו, מה זה עד עלות השחר? מה אכפת לי עד מתי הוא רב איתו? ירים איתו עד 2 בלילה או עד 4 בבוקר, אין דווקא מינה בשבילי. אומר המדרש, מה זה ויאבק איש עמו עד עלות השחר? מה בא ללמדנו? אומר המדרש, עד שיעלה שחר לישראל. זאת אומרת שאנחנו נמצאים בגלות, בגלות עד שיעלה השחר. מה? ישועת ישראל שהוא דומה לשחר. למה? כי הגלות זה רומז ללילה. הגלות זה לילה, חושך. הם נאבקים איתנו. למה? מה רוצים? להוריד אותנו מדרך השם. להוריד את עם ישראל מהתורה. וזה עד עלות השחר. ידע אדם, כל איסורים שיש לאדם, יש להם גבול. כך אומר הרב שטיינמן. ראיתי באחד הספרים שכתובים בשמו. כל איסורים יש להם גבול שיש. שכתובים נותן איסורים לאדם. תשעו זה נגמר, כמו שאומר רבנו תם, בחיים שלנו שלנו ימי אהבה, ימי שנאה, לא תמיד הולך טוב לאדם, פעם הוא שלוחשק ללמוד, שלוחשק להתפלל, פעם אין לו כוח להתפלל. מתפלל, כן, אבל לפעמים אין חשק, הלב סגור, הלב לא פתוח. אז אין חשק כל כך להתפלל לפעמים, חשק ללמוד, אין לו כוח, עייף, עמוס. בוא תדע לך, ורבנו תם, יש ימים כאלה, יש ימים כאלה, לא תמיד הולך טוב, אז בימים שיש לך טוב, עד הרבה. אם יש לך פחות טוב, תוריד לחץ. לא, ולא צריך לחץ, תוריד קצת, ואז יבואו לך עוד פעם הימים הטובים, ואז עוד פעם אין לך חשק ליום. אז זה עד עלות השחר, כל דבר יש לו גבול. לא כל הזמן כל החיים נמשכים לא טוב. אם אדם יש לו משהו, בסדר, יעבור עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודש, יעבור, ואז... טוב, וירא כי לא יכול לו. מה זה, המלאך לא יכול יעקב אבינו? איך הוא ראה שהוא לא יכול לו? מאיפה יודע מתי טוב? תמשיך להילחם בו, מה הבעיה? וירא כי לא יכול לו, ואז הוא השביע אותו, נראה לו בכף ירך לראות אם זה מלאך או אדם. מה זה וירא כי לא יכול לו? המלאך מיכאל שהקדוש ברוך הוא שלח לא יכול על יעקב אבינו?
זה לא יכול להיות. הרי אנחנו אש, אנחנו בשר ודם, איך לא יכול להיות? אומר המדרש, תקשיבו טוב, משל לאחד שהוא ראש השודדים, שהיה מתגושש עם בנו של מלך, נפגש איתו, תלה עיניו למעלה וראה את אביו המלך עומד על גביו. ראש השודדים הזה שהוא הולך עם הבן מלך, את מי הוא? הוא רואה את אביו עומד כנגדו, אתה תעשה כיתו, אני פה. הכניע עצמו תחתיו, מאימת המלך, פחד ראש השודדים, פחד מהבן של המלך, למה היה לו אימת המלך? אומר המדרש, אותו דבר יעקב אבינו, למה המלאך הפסרה שהוא לא יכול לו? הוא ראה ששכינה מעליו, שכינה מעל יעקב אבינו, הוא לא יכול לו, הוא לא יכול לקנדיד, תעסק איתו. למה? כי הוא יושב, לומד תורה בית שם והאב, שם עסק בתורה, כל כולו עסק התורה, אז הוא לא, אף אחד לא יכול לנצח, האדם שיושב עוסק בתורה, שום דבר לא יכול עליו, שום דבר. זה אומר מרן הרב עובדיה זצ"ל, חזון עובדיה, בארבע תעניות, עמוד רש י"ח, הוא כותב שם שאם אדם עשה את העוון הכי חמור שעשה, אם יישב ויעסוק בתורה בעמל והגיע, הוא לא צריך לא תעניות, לא סיבופים, לא מה שכתב רבנו ארי, לא צריך שום דבר. איך הוא כותב, מי שיסתכל שם כדאי, קראנו את זה פה כמה פעמים, לא צריך, למה? כי הוא יושב ועוסק בתורה, שכינה איתו, שכינה עמו, הוא יושב ועוסק בתורה, אף אחד לא יכול עליו. תראה כמה ניסו לפגוע במרן הרב עובדיה, כמה ניסו לרדוף אותו ולפגוע בו. הראו לי סרט היום שהוא יושב עם הרב בן ציון אבא שאול, הם יושבים ביחד, הרב עדס, הרב מנצור בן שמעון, והוא הגיע, היה בר מצווה והוא הגיע ישב ליד הרב בן ציון. כמה ניסו לפגוע בו, ותראו שהוא עלה ונתעלה ואף אחד לא יכול לו. זה המציאות שראינו בדור לפני חודשיים, אף אחד לא יוכל עליו. כל מה שהוא היה אומר, אנשים היו מקיימים והיו פוחדים, והם מקיימים את מה שהוא אמר. למה? הם מפחדים? ממה מפחדים? אלא הם מפחדים מתורתו, שכינה עמו, שכינה עמו הייתה. אחרי אותו דבר יעקב אבינו, אי אפשר עליו, אי אפשר. כשהיה איתנו הרב היה קשה, אף אחד לא יכל עליהם. עכשיו זה יותר קשה. אותו דבר יעקב הייתה שכינה איתו, זה היה מרן. מרן הייתה שכינה איתו תמיד. לכן הוא זכה לכוון לאמיתה של תורה תמיד. כל הזמן. פעם שאלו אותו הרב, למה יש הרבה צעירים שלא זוכים לכוון לאמיתה של תורה? למה? כותבים, סברה זה סברה עקומה, זה סברה לא טובה, למה זה ככה? הוא אמר, עשו לו רעיון, ראיתי את זה כתוב. אז הוא אמר, שאני הייתי כותב תשובה, לא הייתי פוסק. הייתי שואל את הרב זעתיה, הייתי הולך לרב אפרים הכהן, לרב אליהו לופס, שהוא רבותיו. הייתי הולך, שואל, תגיד לי, זה נראה לך טוב הפסק? תסתכל, תעיין. היה אומר לי, כן? טוב. היה אומר לי, לא טוב? הייתי מוחק. תראו בהליכות עולם. כותב שם בהקדמה, מה שאמר לי הרב עזרתיה, הראיתי לו, אמר לי תעשה, עשיתי, כתבתי, מה שהוא אמר לי למחוק, אפילו שזה היה נגד דעתי, שדעתי הייתה אחרת ממנו, מה שהוא אמר לי למחוק, הייתי מוחק, לא הייתי מתווכח. טוב, אחרי זה התורה אומרת, נמשיך, וישא יעקב עיניו ביער, והנה בא, עשיו בא, ואימו 400 איש, ויחץ את הילדים. מה זה ויחץ את הילדים? אומר המדרש, נתן לכל אחד חץ וקשת. למה? שאם זה יבוא להילחם, לא יוכל לרדת. נמשיך הלאה. כתוב, והיה רוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ואיזה חיבוק נתן לו. ויפול על צווארו, וישקהו, ויבכו שניהם. שימו לב טוב. וישא את עיניו, עשיו רשע גמור. וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ואמר, מי אלה לך? תגיד לי, מאיפה זה כל הילדים האלה? נשים, ילדים, מה זה? עשיו, אתה לא יודע שזה דרך העולם? מה זה שאלות שהוא שואל כאלה שאלות? אומר הרב גלינסקי, תקשיבו טוב, ראיתי חידוש נפלא מאוד. יעקב ועשיו, עוד מהבטן של רבקה היו רבים, ידוע, לא הסתדרו, לא מסתדרים דרך. ויעקב אבינו אומר לעשיו, תשמע, יש שני עולמות, יש העולם הזה ויש העולם הבא. בעולם הזה יש נשים, יש אכילה, יש שתייה, יש ילדים, יש כסף, יש מסחר, יש כל מיני עניינים בעולם הזה. אתה רוצה? תול את העולם הזה, קח את העולם הזה. העולם הבא, אין בו לא אכילה, לא שתייה,
שום דבר. יושבים רגל על רגל, יושבים עוסקים בתורה. מה עשה רמב? מה אני צריך את כל זה? תן לי, עזוב אותי, תן לי, תן לי את העולם הזה, תן לי לחיות. אני עזוב אותי, קח את העולם הבא, תן לי את העולם הזה. כך אמר עשיו ליעקב, עוד בבטן. טוב, עשיו לקח את העולם הזה, יעקב אבינו לקח העולם הבא. טוב, אחר כך כתוב שעשיו הלך לשדה, הלך לצוצאית בשדה, כתוב במדרש עשה באותו יום חמש עבירות. חזר, כתוב בפסוק שם, כתוב שם, והוא עייף. עשיו חזר מהשדה, והיה עייף מאוד, רעב, עייף, מסכן. שיגרו אותו שם בטח. שואל האורגניסקי, רגע, מה אתה עייף? חמש עבירות עשית, הרי זה מה שרצית, את העולם הזה, נכון? חמש עבירות, אתה צריך לשמוח. הפוך, תשמח, כל כך חיכית לעבירות האלה, לעשות אותן. תשמח שעשית את העבירות האלה, לא עייף, אין לו כוח לכלום. טוב, אתה תאכל משהו, תשב בבית, תאכל, יש לו ארבע נשים, קידש אותם ברבנות, תשב תאכל. אין אוכל בבית, הוא רעב. לאן הוא הולך? יש לו אח, אברך כולל. טוב, יושב אוהלים, היה לו כמה כוללים. הלך, דופק אצלו בדלת, אומר לו, רואה אותו עושה בישולים, יעקב בשם. אומר לו, מה? הוא אומר, תשמע, זה תבשיל, אני אוכל לזה. על איתן עינה מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי וגם רעב. גם רעב, גם עייף, אין לי כוח. מוזר, אין לך אוכל בבית? הולך לאברך הזה. מעניין. טוב, אחרי זה כתוב שכאשר יצחק הלך להביא אוכל לאביו כדי שיברכו, באה רבקה אומרת ליעקב, כנס, תלקח את הבגדים, לפני שהוא יבוא. אומרת לו, אמא, אולי מושני אבי והייתי בינם כמתעתע? כנס, כנס עליי, כנס. שואל הרב גלינסקי, רגע, מה הבגדים? לעשיו היה ארבע נשים. מה הבגדים שלך עושים אצל אמא שלך? שים את הבגדים בבית, מה אתה עושה? אומר הרב גלינסקי, עשיו היה לו ארבע נשים, היה להם מצוות קניין משיכה. יש קניין משיכה. מה שהם מביאים בלילה, הם מושכות לו, לוקחות, בבוקר היה קם בלי כלום. שואל הרב גלינסקי, נו, מה יצא לעשיו מהעולם הזה? כלום! הוא רצה את העולם הזה, חשב העולם הזה הוא טוב. וכי מה יצא לעשיו מהעולם הזה? פתאום הוא רואה את יעקב אבינו. מה זה כל הילדים האלה, כל הנשים האלה? אתה אמרת לי, אתה לוקח את העולם הבא, לא? ואיפה הבאת את זה? אמרו לו, כן, זה צורך המצווה, תחביר, זה מצווה ראשונה בתורה, פור ובו. הנה. לכן את היום הוא שואל אותו, והיה את הנשים ואת הילדים, מי אלה לך? מה זה כל זה? איפה הבאת את זה? המדרש אומר שאתה אמרת לי שאתה לוקח בעולם, בעולם הבא אין את זה. מה זה אתה? איפה הבאת את כל זה? מה יעקב עונה לו? הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. אני שאלתי אותך על נשים וילדים, מה אתה עונה לי על הילדים? מה זה התשובה הזאת? תענה לי מה שאלתי אותך. אומר המדרש שיעקב, הוא שאל אותו, סב שאל את יעקב על נשים וילדים, ענה לו רק על ילדים, אומר לו, תדע לך, נשים זה לא מעניין אותי עכשיו. אני מטרה שהתחתנתי זה פריה וריביה כדי שיהיה דור המשך, שיעבדו את עבודת השם. לכן הוא אמר לו, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך, אז אמר לו גלינסקי, לעשיו לא יצא כלום מהעולם הזה. לא ילדים, לא נשים, כולם היו לא טובים, לא יצא לו כלום, מסכן עייף, רעב, אין לו איפה לאכול, הולך לך, עד שלושה הוא הולך קודם. זה אומר הרב גלינסקי, כלום לא יצא לך מהעולם הזה. אחר כך כתוב, והיה רוצה עשיו לקראתו ויחבקהו. עשיו היה עצבני, בא עם 400 איש. הוא רוצה היה להילחם. פתאום, ויחבקהו. חיבק אותו ונשק אותו. שואל המדרש, איך יכול להיות? איך זה ככה? אלא כיוון שהוא ראה ששכינה עמו והמלאכים שהוא שלח, כמה שהוא היה כעוס, הוא אמר, אני תעסק איתו, אני לא יכול. אם המלאך לא יכל להתעסק איתו, מיכאל, כי תשמעו הוא שלח את מיכאל. ואף כי לא יכול לו, הוא לא יכול עליו. אם המלאך לא יכול, אז מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לעשות שום דבר. גם אם אני אלך עם 400 איש, 400 מלאכי חבלה שהיו איתו, 400 איש שבאים להילחם, וישקהו, נשק אותו. אז אומרים, המדרש אומר, ידוע לכם שהוא בא לנשוק אותו ואז הצווארון נהפך כשיש. וישקהו, תראו במילה וישקהו שתי נקודות. הרי בהמשך יעקב אבינו
השתחווה, שבע השתחוואות. מה? זה קצת כבוד, כן? לא מצד חס ושלום העבודה זרה, זה מדי שלא. לכן יש שבע נקודות. נשק אותו שבע נשיקות. כן, נגד שבע השתחוואות שהיו. ואז, ויפול על צוואריו, שואל רבי שמעון בר יוחאי, וידוע שעשיו שונא ליעקב. ולמה נשקו? ואיך נשק אותו? אם הוא שונא אותו, זה הלכה, הלכה, עשיו שונא ליעקב. אז איך נשק אותו? אלא שנחמרו רחמה באותה שעה. אני רוצה לקריא לכם את המדרש כאן, מדרש מאוד מעניין. הוא כותב כך. אומר המדרש, ומה ראה עשיו לרוץ לקראתו ולחבק אותו ונשק אותו? אלא אמר רבי ברכיה, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא, האח יעקב בצער, כתוב, ויראה יעקב מאוד ויצר לו, מסכן על אוצר גדול. למה הוא ידע? ראינו בפסוק כתוב שיעקב פחד, למה? כי כתוב למה ישקל שניכם ביום אחד. יעקב אינו ידע שאם עשיו מת, גם הוא מת באותו יום. ככה ראתה רבקה ברוך הקודש. ואם, לכן ההפך, אחד מהם מת, השני גם מת. לכן כתוב, אם יבוא עשיו על המחנה האחת ויקאו. מה זה ויקאו? תהפוך את המילה ויקאו לשני הצדדים, זה ויקאו. מהרשע לספר ומה לספר לרשע זה ויקאו. ידע יעקב שאם אני מת, גם הוא מת. אם הוא מת, גם אני מת. לכן יעקב אבינו לא ניגש במלחמה. הפוך, קם להורגך, השכם להורגו. גם אתה תבוא במלחמה. הוא לא רצה, הוא רצה פיוס. כי הוא ידע שאם הוא ימות, לא יהיה דור של ההמשך. הוא פחד. לכן ויקאו משני הכיוונים. אז אומר המדרש, מה קרה עכשיו? שלח 400 כיתות של מלאכים לעשות מלחמה עם עשיו כל הלילה. כן, באותה כת. אמרה להם לעשיו ולאנשיו, למי אתם? מה זה כל האנשים האלה? למי אתם הולכים להילחם עכשיו? אמר לו, מבני בנה של אברהם אנו. התחילו מפגישים אותם, בקיצור, אנחנו נעשה את זה מהר. מה שהמדרש אומר כאן, שהקדוש ברוך הוא שלח מלאכים להזהיר את עשיו. עשיו ראה שהקדוש ברוך הוא שולח לו מלאכים אליו. כל 400 איש שהיו איתו, אמרו לו, תיזהר, אל תתעסק עם יעקב אבינו. אל תתעסק איתו. לכן עשיו, כשהוא ראה ככה, כשראה עשיו את כל הרעה שעשו אותם מלאכים לאנשים שלו, להתיירא מאוד. ברוך אדוני, אוהב.